בואי בעצם תספרי לנו על עצמך. על עצמי? כן. מה, איך את קשורה לכל התחום הזה של נשים, של המאבק של הנשים, שהוא משהו שהוא מאוד חשוב במדינה שלנו בימים האחרונים? אני בת 23, ירושלמית. כבר כשהייתי בתיכון הכרתי את צעדת השלמות הזאת בירושלים, בפעם הראשונה שהיא צעדה. הלכתי לשם פשוט כדי לתמוך, כדי לראות. ולפני שנתיים הצטרפתי לצוות המארגנות, והשנה הזאת היא השנה השלישית שאני מארגנת הצעדה בירושלים. ובאופן כללי, אז המאבק הזה הוא מאבק שהוא נוגע לחיים היומיומיים שלי, הוא נוגע לי באופן אישי, וכל חלק שאני יכולה לקחת בו, אז אני מנסה לקחת. את מתעסקת בזה הרבה? זה ממש כאילו חלק מהיומיום שלך? קודם כל אני עוסקת בחינוך, ככה ש... וואו. אני מנסה להביא את זה כמה שיותר לחניכים ולחניכות שלי. בין אם זה פעולות על שוויון מגדרי ועל זכויות נשים, עד לפעולות על כל עניין רצח הנשים, שזה גל שתפס מאוד עכשיו והוא בכותרות מאוד. כן, אבל דווקא בגלל שזה כל כך נושא כואב ובגלל הנושא של רצח הנשים, חשוב לי לשאול אותך שאלה שאי אפשר להתחמק ממנה. בכל זאת, קוראים לה צעדת השרמוטות, ויש איזו אמירה מאוד פרובוקטיבית כאן. נכון. ורציתי לשאול אותך, אם את לא חושבת שזה עלול לגרום לקצת סלידה או תופעה שהיא אנטי-פמיניזם, אנטי-המאבק, כאילו, זה בעיה, יש כאן בעיה. קודם כל, כמובן שכל המאבקים הם יכולים להיות קשורים, ובתור מארגנות הצעדה אנחנו גם לא חלק בלתי נפרד, וחלק מהמארגנות גם הקימו את ארגון לוטם, שזה הארגון שממש פעל עכשיו למען נגד רצח נשים, אבל... רגע, תיארת השרמוטות, אז היא קדמה לכל הגל שקרה בזמן האחרון עם המאבקים. זאת השנה השמינית שהצעדה בארץ. איזה תגובות את מקבלת ברחוב בנוגע לצעדה? יש שיגידו שזה פרובוקטיבי ושהם סולדים, ויש שישאלו שאלות בזאת הזדמנות ממש טובה להסברה, ויש שיתמכו מאוד. את בעצם מקבלת מכל הזה. מכל הסוגים. כן. ומה את חושבת אבל נגיד על הגברים במקום הזה? סתם מעניין אותי, את לא... אני יכולה להגיד לך שעשינו... גברים הם שותפים למאבק. כן? גברים שמגדירים את עצמם כפמיניסטים ורוצים להנגיש את החיים שלהם למאבק הפמיניסטי, זה מבורך. והלוואי יהיו עוד ועוד ועוד. תשמע, זו שאלה שמעצבנת אותי באופן אישי. למה? כי אנחנו חיות בעולם שאין שוויון זכויות. ולהגיד, וואי, מה עם שוויון לגברים? לגברים גם נרצחים, גם לגברים יש אחוז התאבדויות גבוה, נכון? לא, זה דווקא פחות היה כיוון, הכיוון היה... רגע, אבל אתם קוטעים אותי גם. סליחה. גברים הם כרגע בעמדת כוח על נשים. גברים לרוב לא ירצחו על ידי נשים בחיים שלהם, רק כי הם גברים. נשים נרצחות על ידי גברים בחיים שלהם, כי הן נשים. אחוז האונס ותקיפות המיניות של נשים על ידי גברים הוא גבוה יותר מאחוז האונס של גברים, ואי אפשר להתעלם מהעובדות. אני חושבת שכל גבר שרוצה לצאת במאבק למען הזכויות שלו, אם יש משהו, כל אדם וכל אישה, שיש משהו בחיים שלהם שמעצבן אותם, שמרתיח אותם, שמעורר בהם זעם, שיקומו ויעשו מאבק. אני אישה, אני עושה מאבק שהוא כלפי נשים, אני לא יכולה להיאבק את כל המאבקים בעולם, בטח אם אני לא מזדהה עם כאבם של הגברים, אם הם חווים אותו, כשהם חווים אותו. אם יש גבר שרוצה לקום ולעשות הפגנה ולהילחם על מה שמפריע לו, מבורך. אני עושה את זה כלפי הקהילה שלי, וכל שותף גבר שנכנס לזה, אז הוא מתקבל בברכה, ואני הלוואי ויהיו עוד כאלה. אבל להגיד כאילו כל הזמן, וואי, מה עם הגברים, וזה, זה פרובוקטיבי, אם אתם כבר מדברים על פרובוקציה. אוקיי, יש לי שאלה אחרונה, בעצם. אני שמעתי את פנינה רוזנבלום במקרה שהיא האישה, אומרת שיש... טוענת מין טענה שהרבה נשים כתוצאה מכל המאבקים האלה מפסידות את המחמאות. מה את חושבת על זה? אני חושבת שמישהי מרגישה שהיא מוטרדת, זה לא משנה, מחמאה או לא מחמאה. את לא חושבת שאנחנו הולכים לפעמים אולי צעד רחוק מדי, שזה אולי קצת מרתיע את הצד השני? אני לא אגיד למישהי שמרגישה שהיא מוטרדת, שהיא הלכה צעד רחוק מדי, נקודה. אם מישהו יחמיא לך ולא תרגישי שאת מוטרדת וזה יחמיא לך, זה שלך, זאת התחושה האישית שלך, ואני מקבלת אותה. אבל יש נשים שהן לא מרגישות את זה, ואני עולה, הלב שלי איתן, כאילו, זה ממש תלוי איך ומה, ואני לא נכנסת למה כל אחת הרגישה, אנחנו שונות ואחרות, ו...
ויכול להיות שנפסיד כמה מחמאות ושווה את המאבק שייתן לנו זכויות ויגרום לנו להיאנס ולהירצח ברחוב. אוקיי, ומתי המצעד הבא? מה הצעד הבא? אז צעד השרמוטות ממש יוצאת לדרך של שנת 2019, ובדרך כלל זה במאי, מאי-יוני, יש בתל אביב, בירושלים, שנה שעברה היה פעם ראשונה גם בבאר שבע וגם יש בחיפה. תאריכים התפרסמו בהמשך, מוזמנים ומוזמנות לעקוב אחרי כל הצעדות בפייסבוק ובאינסטגרם, יש עמודי פייסבוק לכל צעדה ועמודי אינסטגרם, אנחנו במפורסמות אחת השנייה ואתם מוזמנים ומוזמנות להתעדכן. וואי, אני אלך. אני גם אגיע כנראה. אני אלך. תודה רבה לך, אופרי. תודה רבה, אופרי, ואנחנו מאחלים לך המון הצלחה. שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.